ואם תשמיד את שמי מבית אבי, מבית אבי, הוא משביע אותו, הוא אומר לו, אני מבקש ממך שתשבע לי אם תחריט את זרי אחריי, כן? כלומר, שלא תחריט את זרי אחריי, ושלא תשמיד את שמי מבית אבי. למה הוא חשב שזה מה שיקרה? ככה עושה כל מלך. בתנ"ך ככה מלכים עבדו. כל מלך שמגיע, חיסול של בית המלוכה הקודם. מה? בעיקר מלכי ישראל. בואו נפתח שמואל מלכים א'. שלום מלכי ישראל. מה? כן, זה ממש ככה. זה ממש פשוט. מלכי ישראל הם הראשונים. אפשר להגיד, סר. יש עוד דוגמאות שהן קצת איזה, אני בכוונה, שם זה ממש רואים את זה, אבל היה גם דוגמה קצת קודם, אבל לא משנה כרגע. תסתכלו בפרק נכון. לא, לפני זה, בפרק תדוו. מלכים א', פרק תדוו, פסוק כ"א, נתחיל ממלכים א', פרק תדוו, פסוק כ"א, שם כתוב על נדב בן ירובעם. בסדר? נדב בן ירובעם, מלכים א', פרק ט"ו פסוק כ"ה, ונדב בן ירובעם הלך על ישראל בשנת 2 לעשה מלך יהודה, והמלוך על ישראל וכו'. והיה שרה בן השם, וילך בדרך אביו וחטאתו וכו'. והקשור עליו באשה, פסוק כ"ז, והקשור עליו באשה בן אחיה לבית יששכר, והכהו באשה בגיבטון אשר לפלישתים, ונדב וכל ישראל צרים על גיבטון, לא משנה כרגע הסיטואציה שקרה, ומה קורה, והם יתהו באשה בשנת 3 לעשה מלך יהודה, והמלוך תחתיו. ויחם הולכו, אתם רואים? ויחם הולכו, עיקה את כל בית ירובעם, לא השאיר כל נשמה לירובעם עד ישמידו. כי דבר השם אשר דיבר ביד עבדו אחיה השילוני. תקפצו רגע לפסוק, לפרק ט"ז. פרק ט"ז פסוק ח'. פרק ט"ז פסוק ח', שם כתוב, פרק ט"ז פסוק ח', מלכים א', פרק ט"ז פסוק ח', בשנת 26 לעשה מלך יהודה. מלך עלה בן באשה לישראל בתרצה שנתיים, וקשור עליו עבדו זמרי שר מחצית הרחב, והוא בתרצה שותה שיקור וכו'. פסוק י', ויבוא זמרי ויכהו וימיתהו בשנת 27 לעשה מלך יהודה, וימלוך תחתיו, ויבם הולכו. כשבתו על כיסו היכה את כל בית באשה, לא השאיר לו משתין בקיר, וגואליו וראהו. וישמד זמרי את כל בית באשה, כדבר השם אשר דיבר ביד באשה, ביד יהון אבי. אתם יודעים כמה זמן זמרי מלך? שבוע. תסתכלו פסוק ט"ו. בשנת 27 שנה לעשה מלך יהודה, מלך זמרי, שבעת ימים בתרצה. הבן אדם הזה מלך סך הכל שבעה ימים, ומה לו להתעסק? להשמיד את בית המלוכה הקודם. וגואלה ורעהו. בדיוק, גם את כל האלה מסביב. אחרי זה יהוא עושה את זה, וכן הלאה וכן הלאה. זה מה שקורה, ושאול בטוח שמה שהולך לקרות, שדוד הולך להיות מלך, ויהיה פה השמדה טוטלית. בסדר? זה לא מגלי על דוד ששאול, שזאת עושה משהו שאול רודף אותו? שהוא מפחד מה הוא יעשה לו? כן. יכול להיות, אפשר להסביר ככה. מגלי על המלוכה, כאילו. אפשר להסביר ככה. יכול להיות, אפשר. זה מה שהוא אומר, גם שאול אומר את זה. זה קשה קצת לחשוד בו, צריך לא לשכוח שהוא החתן שלו. שאול עד עכשיו זה... לא, הוא החתן, דוד הוא החתן שלו, מה, הוא ישמיד את אשתו, הוא ישמיד את עצמו, מה הוא יעשה? לא, הרב הסביר שם עכשיו שדוד היה בטוח שקרה איזה בעיה, יש איזה חטא שהוא עשה, ואז הוא בדק, ולכן הוא לא חשב שזה בגלל זה. זה היה פעם ב... גם פעם וגם... לא, זה פעם וזה לא... זה השתנה, כי עכשיו הוא אמר לו, הוא אומר לו שאחד מהאנשים מסית אותך. זוכר? בשבוע שעבר? כן, בפרק כ"ד. אבל עדיין, זאת אומרת, הוא עדיין חושב שזה לא בגלל המלוכה או משהו. משהו שעבר. אלא בגלל שמישהו הסית אותו. שאול חושב... דוד שואל. ששאול עולה אחריו לא בגלל המלוכה, אלא בגלל שמישהו הסית אותו. נכון. עכשיו, זה מה שהוא חושב עכשיו. עכשיו הוא יכול להגיד? בגלל שאומר, אני יודע שאתה מלוך אחרי כזה, שאולי זאת הסיבה, לא בגלל שאולי זאת הסיבה. אפשר, אפשר. אבל הנה, אפילו את שאול הוא לא מוכן להשמיד. הוא לא מוכן, הוא לא עושה כאלה דברים. יכול להיות שזה מה שהסתובב לו בראש. אפשר, אפשר להגיד, חינמי. מסכים. טוב, אז הוא אומר לו, אני משביע אותך, פסוק כ"א, אתה יישבע לי בהשם אם תחריט את זרי אחריי ואם תשמיד את שמי מבית אבי. ודוד נשבע, וישבע דוד לשאול, וילך שאול אל ביתו, ודוד ואנשיו עלו אל המצודה. רק תשימו לב שהשבועה הזאת היא שבועה, אבל זו שבועה קצת משונה. תסתכלו רגע מה כתוב בשמואל א' בפרק כ'. נו, קדימה, שמואל א' פרק כ'. תסתכלו בפסוק מ"ב ותגידו לי מה שונה בין השבועה הזאת שדוד נשבע פה לשבועה שהוא נשבע ליונתן. מילה אחת. איזה
יפה, בשם השם, יפה. בפסוק מבית שמה כתוב, ויאמר הנתן לדוד לך יש יום אשר נשבענו שנינו אנחנו בשם? השם. לאמור, השם יהיה ביני וביניך. פה דוד לא נשבע בשם השם, כי הוא יודע שהוא הולך להיות מלך, והוא לא יודע מה הולך לקרות. הוא לא מוכן להישבע בשם השם. זה לא אומר שדוד בפועל ילך ויפגע במשפחה של שאול, בסדר? דוד לא ילך ויפגע במשפחה של שאול, אבל הוא נשבע לשאול, אבל הוא לא נשבע בשם השם. בוא. הוא אומר, ישבע לי בהשם. מה? הוא אומר, ישבע לי בהשם, וישבע דוד, כאילו, בתור המשך, לא דווקא כאילו, עכשיו, אני אחי עריכה במה. בפועל הוא מסר את בני שאול. תסתכל, תסתכל שמואל א' פרק א', שמואל א' פרק א', שמואל א' פרק כ"א, שמואל א' בפרק כ"א, שנייה, נעלם לי רגע. לא, שמואל א', שנייה, בשמואל רגע. נו, נעלם לי. טוב, לא משנה. בקיצור, זה לא סתם. זה לא סתם שהוא לא נשבע. זה לא סתם שלא כתוב שנשבע בהשם. זה לא סתם. אבל מה שכן, אני רוצה להראות לכם שדוד הוא נאמן והוא לא עושה כלום לבית שאול. תסתכלו למשל מה הוא עושה, איך הוא מגיב בשמואל ב' פרק א'. תראו מה הוא עושה כשהוא שומע שמישהו בא ואומר איזה משהו על מה קרה לשאול בשדה הקרב. בסדר? תסתכלו בשמואל ב' פרק א' פסוק י' ג', שמואל ב' פרק א' פסוק י' ג', בסדר? לא רק שהוא לא משמיד את בית שאול, גם תראו מה הוא עושה למישהו שהוא איכשהו קשור להשמדה של בית שאול. ואומר דוד אל הנער המגיד, שמואל ב' פרק א' פסוק י' ג', ואומר דוד אל הנער המגיד לו, אי מזה אתה? ואומר בן איש גר המלכי אנוכי, ואומר אליו דוד, איך לא הרית לשלוח ידך לשחט את משיח השם? הוא הרג את האויב שלך, מה? יאללה! ויקרא דוד לאחד המנערים ויאמר גש פגע בו והכהו והמות למה? ויאמר אליו דוד עמך על ראשך כי פיך ענה בך לאמור אנוכי מוטטתי את משיח השם. למה הורג אותו? כי ככה הוא אמר. תסתכלו רגע מה כתוב בשמואל ב' בפרק ד', שמואל ב' פרק ד', שם כתוב בשמואל ב' פרק ד', רחב בבענה הורגים את איש בושת הבן של שאול, בסדר? לכאורה בן אדם שמנע מדוד להיות מלך על כל ישראל, כי אחרי ששאול מת, אז איש בושת נהפך להיות המלך. וכשדוד שומע ששני רחב בענה מגיעים עם הראש של איש בושת כדי להראות לדוד, בוא תראה, הנה חיסלנו את האויב שלך, אז תראו מה הוא אומר להם. פסוק י', שמואל ב' פרק ד', פסוק י', כי המגיד לי, כך הוא אומר להם, כי המגיד לי למור הנה מת שאול, הוא רק הגיד לי, הוא רק אמר לי, זה מה שראינו קודם בפרק הקודם. כן, הנה מת שאול, והוא היה כמבשר בעיניו, ואוכזבו והרגעו בצקלג, אשר לתתי לו בשורה. אף כי אנשים רשעים הרגו את איש צדיק, מה זה איש צדיק? איש אויב שרצה את רעתך ונלחם בך, לא. את איש צדיק בביתו על משכבו, ואתה לא אבקש את דמו מידכם, וירתי אתכם מן הארץ, ויצב דוד אחד מן הערים, והרגו וקצו את ידיהם. ככה דוד מתייחס למי שמנסה לפגוע בבית שאול. זה לא שהוא לא הורג את בית שאול, הוא גם פוגע במי שמנסה לפגוע בבית שאול. ותסתכלו למשל איך הוא מגיב אל שר הצבא שלו כשהוא הורג את אבנר, שר הצבא שהיה האויב מספר אחד שלו בשליחות שאול. כששר הצבא שלו יואב הורג את אבנר שר הצבא של שאול, בואו תראו איך הוא מגיב בשמואל ב' פרק ג' פסוק כ"ז, סליחה, פסוק כ"ח. שמואל ב' פרק ג' פסוק כ"ח, תראו איך הוא מתייחס ל שר הצבא שלו שהרג את אבנר, שר הצבא של שאול לכאורה, האויב שלו. וישמע דוד מאחריכן ואומר נקי אנוכי ממלכתי מעם השם עד עולם מדמי אבנר בנר. יחולו על ראש יואב ועל כל בית אבי ועל עיקרין בית יואב זב ומצואה ומחזיק בפרק. תראו איך הוא מקלל את השר הצבא ואת הרמטכ"ל שלו. ונופל בחרב חסר לחם ויואב וישי אחיו הרגו לאבנר וכולי. והוא אומר להם פסוק למדל, ואומר דוד אל יואב ואל כל העם אשר איתו, קירו בגדיכם וחיגו שקים, סיבדו לפני אבנר, ואמר דוד הולך אחרי המיטה. בקיצור, הוא מגיב בצורה מאוד קשה למי שמנסה לפגוע בבית שאול. ותקפצו רגע לשמואל ב'
פרק ת' פסוק א', שמואל ב', פרק ת' פסוק א', בואו תראו מה דוד עושה. נכון, אנחנו ראינו, שנייה, ראינו מה זמרי עשה כשהוא נהפך להיות מלך, איך הוא שמיד בית המלוכה, בואו תראו מה דוד עושה כשהוא נהפך להיות מלך. אחרי שהוא רוצה להעלות את ארון השם לירושלים ועושה כל מיני דברים טובים, עכשיו הוא מתפנה לעשות עוד דברים חשובים בממלכה, ובואו תראו מה הוא עושה. פרק ת' פסוק א', ואומר דוד, אחי יש עוד אשר נותר לבית שאול? ועשה עם מוחסת בעבור יונתן, יש פה עוד איזה מישהו בארץ שנשאר, בית שאול הושמד, בסדר? אני רק רוצה להגיד, מה שדוד אמר, נקמה אני, שהשם ינקום, השם נקם בו, כי בפועל כמה אנשים נשארו מבית שאול? אחד. לא הרבה, ממש מעט מאוד אנשים, יש עוד אחרי זה קצת בהמשך. כמעט אנשים לא נשארו, ריבונו של עולם השמיד את בית שאול, דוד לא השותף. מה שדוד מנסה לעשות שהוא נהפך להיות מלך, לעשות הכל למען בית שאול, הכל. ופה הוא מחפש, הוא אומר, תגיד, אולי שזה נותר לבית שאול שאני אעשה עם מוחסת? הבן אדם שהם מוצאים אותו, אתם יודעים מי הבן אדם? מפיבושת. מפיבושת היה אדם נכה רגליים, ודוד הכניס אותו לתוך הבית שלו, טיפל בו כל הזמן. האכיל אותו, חבל על הזמן. בסדר, תסתכלו מה כתוב בפסוק י' ג' שמואל ב' פרק ת' פסוק י' ג' ולמפיבושת יושב בירושלים כי על שולחן המלך תמיד הוא אוכל והוא פיסח שתי רגליו. הוא לקח אותו אליו, טיפל בו. למה? כי יש צאצא לבית שאול שאפשר לעשות איתו איזה טוב, ככה הוא התייחס. ואם אתם תגידו לי לפתוח בשמואל ב' פרק א', נכון זה מה שרצית? יופי, אני רואה לך כבר על העיניים. שמואל ב' פרק א', תפתחו בשמואל ב' פרק א', שם הייתה בעיה. שמואל ב' פרק א', פסוק א'. לא, אז אתה מחזק את מה שהרב אמר. אני גם חושב שזה מחזק. זה שבועת השם, לכן הוא לא... נכון. זה שבועת השבוע הרגיל. יפה. שמואל ב' פרק א', פסוק א'. שם כתוב שמואל ב' פרק א', פסוק א', ועיר רב בימי דוד שלוש שנים. שמואל ב', פרק א', פסוק א', אני שומע מהדפדופים שעוד לא הגעתם. ועיר רב בימי דוד שלוש שנים, שנה אחרי שנה, ויבקש דוד את פני השם. ואומר השם, למה היה רעב שלוש שנים? אל שאול ואל בית אדמים, על אשר המית את הגבעונים. ויקרא המלך לגבעונים ואומר להם, כן וכולי. פסוק ג', ויאמר דוד אל הגבעונים, מה אעשה לכם ובמה אכפר וברכו, לא משנה כרגע מה הסיטואציה שם. וברכו את נחלת השם ואמרו לו הגבעונים, אין לי כסף וזהב עם שאול ועם ביתו, אין לנו איש להמית בישראל וכולי, מה אתם אומרים? הוא אומר להם פסוק ה', ואמרו אל המלך פסוק ה', האיש אשר קילנו ואשר דימה לנו, השמדנו מתעצם בכל גבול ישראל, יותן לנו שבעה אנשים בניו וקנום להשם בגבעת שאול בחיר השם. מה דוד יעשה? הבנתם את הסיטואציה? אנשים הגבעונים הם הסיבה לזה שהיה רב בישראל, לא משנה כרגע מה, ואנחנו לא לומדים את זה עכשיו, אבל הם מבקשים שבעה אנשים מבני שאול כדי להרוג אותם. מה דוד יעשה? להביא. נאלץ להביא, אין לו ברירה אלא להביא. אבל מה הוא עושה? ואומר המלך אני אתן, ופסוק ז' כתוב אין לו ברירה, ויחמול המלך על מפיבושת בן יותן בן שאול, על מה? על שבועת השם, כי מול שאול אין שבועת השם. מול יונתן, כמו שראינו קודם, הייתה שבועת השם. בסדר? ויחמול המלך המפיבושת בן יונתן בן שאול לשבועת השם אשר בן אותם, בן דוד ובן יונתן בן שאול. ויקח המלך את שני בני רצפה בתאיה אשר ידע לשאול תרמוני וכו'. הוא לוקח פה שבעה מהצאצאים של שאול, לא מהצאצאים של יונתן, למה? כי הייתה פה שבועה של השם בנו לבין יונתן. הוא נותן אותם ביד הגבעונים והורגים אותם. אממה, אם נחשוב שזה היה משהו אכזרי ומשהו לא טוב שדוד עשה, תקפצו לפסוק י' ד'. ויקברו את עצמות שאול ויונתן בנו בארץ בנימין, בצלע, בקבר קיש, אבי, ועשו כל אשר ציווה המלך, ואחרי שקורה הדבר הזה, ויעתר אלוהים לארץ אחרי כן. כלומר, מה שדוד כן עושה פה, והוא נותן את זה בלית ברירה, את אותם שבעה בנים של שאול, שבעה צאצאים של שאול, זה משהו שהשם חפץ שזה מה שיקרה. וכמו שאנחנו אמרנו, למעשה, בדיעבד, מתקיים פה השמדת בית שאול, על ידי? ריבונו של עולם, לא על ידי דוד. נשאר קצת. נשאר קצת. יש בדברי הימים, יש, תסתכלו רגע בדברי הימים א' פרק ח'. דברי הימים א' פרק ח'. בואו נראה שבאמת נשארו צאצאים לשאול. תסתכלו בדברי הימים פרק ח', דברי הימים א', פרק ח', פסוק כ"ט. דברי הימים א', פרק ח', פסוק כ"ט. אנחנו היום מדפדפים הרבה. דברי הימים א', פרק ח', פסוק כ"ט. אתם איתי? כן. יופי. דברי הימים א', פרק ח', פסוק כ"ט. דברי הימים א', פרק ח', פסוק כ"ט. שנייה, לא כולם איתנו, רגע, הם פותחים, דפדפים. דברי הימים א', פרק ח', פסוק כ"ט. שם כתוב בגבעון, אתם רואים? ישבו אבי גבעון ושם אשתו מאחה, ובנו הבכור וכולי, כל מיני אנשים שישבו פה, וצור וקיש ובעל ונדב. ופסוק למד ג', יש לנו את השושלת של שאול. זה מתחיל אחורה קצת. ונר הוליד את קיש, וקיש הוליד את שאול.
ושאול הוליד את יונתן ואת מלכישו ואת אבינדב ואת אשבל, ויונתן מריב בעל, ומריב בעל הוליד את מיכה, בני מיכה פתאום, אחז הוליד את יהודה, וכו' וכו' וכו', פסוק למדזן, ומוצא הוליד את בינה, רפא, בנו, וכו' וכו' וכו'. בסדר? יש פה המון המון צאצאים, וכמובן הצאצאים האלה חיו וקיימו, חיים וקיימים, בסדר? לא כל האנשים האלו ישמדו, כי יש פה עוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור, והדורות האלה כתובים, וכמובן אנחנו גם מכירים, זה לא כתוב מפורש, אבל כתוב על אחד מהמשך התנך שהוא הצאצא של שאול. מי זה? מרדכי. בסדר, אבל שם לא כתוב מפורש שהוא הצאצא שלו. אבל מן הסתם נשארו צאצאים, בסדר? הוא לא ישמדו. גם של קיש. מה? של קיש, נכון. אבל כל הילדים שלו מתו במיטה משמונה. הבנים הישירים של שאול. כן. רבותיי, תראי קפה. בסדר? אז מה שאנחנו רואים שדוד, הוא נשבע, הוא מתחייב, הוא עושה מעל ומעבר לשאול, בסדר? הוא לא משמיד, אבל שורה תחתונה, ריבונו של עולם, הוא עושה את מה שצריך בזמן הנכון, וזהו. כך שאתם יכולים לא לדאוג שאדם שצריך לצאת מהמלוכה, אז יש מי שמוציא אותו. נכון או לא? כן. יופי, כן. דוד לא מאמין לשאול? מה? דוד לא מאמין. הוא לא מאמין לשאול, הוא בורח, עוד מעט נראה. הוא בכלל לא מאמין לשאול. לא, לא, הוא לא חזר הביתה. עלו על המצודה. הוא בורח עוד יותר, חכה. הוא בורח, הוא מתרחק משאול כמה שהוא יכול. זה שהוא לא חזר הביתה. נכון, הוא לא חזר הביתה ועוד מעט נראה מה הוא עושה. רבותיי, רק נסתכל את הפסוק האחרון של פרק כ"ד. וישבע דוד לשאול וילך שאול אל ביתו, ודוד ואנשיו עלו על המצודה, כי הוא לא סומך על שאול, למרות שהוא אמר לו כל מיני דברים מאוד נחמדים. ובפרק כ"ז, פסוק א', וימות שמואל ויקבצו כל ישראל ויספדו לו ויקברו ביתו ברמה. למה כל ישראל באו לספוד לו? גדול הדור. גדול הדור, הוא ממש הגדול הדור, וכולם באו לספוד לו. ויקום דוד וירד אל מדבר פרן. איפה זה מדבר פרן? דרומה. בתוך הארץ או לא בתוך הארץ? על הגבול, היום זה על הגבול ממש. לא, מחוץ לארץ, אז זה מחוץ לארץ. רבותיי, חומש במדבר, יפה, בואו נפתח. אז עכשיו זה פרשת שבוע. אני יודע זה פרשת השבוע, נו, לכן הייתי בטוח שכולם יקפצו, אבל כנראה עוד לא הגיעו לזה עדיין עם השתיים מקרא. מה? סוף הפרשה. נכון, נכון, נכון. רבותיי, תסתכלו מה כתוב בפרשת... זה פרשת, נכון, סוף פרשת בעלותך, נכון. סוף פרשת בעלותך, פסוק אחרון. זה גם כתוב איך פרשת שלח. בפרשת בעלותך, פרק י' ב', פסוק ט' ז', חומש במדבר, ואחר נשואה מחצרות ויחנו במדבר פרן. מדבר פרן זה בתוך תחום ארץ ישראל או לא? היום זה על הגבול, אז בזמנם לא. רגע, בזמנם זה לא, איך יודעים? כן, היו כאן. הם כאן, הם לא נכנסו לארץ, אולי הם כן נכנסו לארץ. לא, משה לא נכנס לארץ, נכון? יופי. בואו תסתכלו מה כתוב בפרק י' ג', חומש במדבר, פרק י' ג', שם כתוב על המרגלים שהם חזרו למשה בפסוק כף וב. והלכו ויבואו אל משה, אני נועם נזכרתי שקודם רציתי לשאול משהו ואמרתי לך רגע ובסוף שכחתי. אז אתה שכחת? סליחה וואי. סליחה. סליחה, אני בדרך כלל משתדל לזכור ושכחתי. פרק י' ג' פסוק כ"ו. והלכו ויבואו אל משה ואל אהרון, כן זה המרגלים שחוזרים אל אהרון ולכל הדת בני ישראל, אל מדבר פרן קדשה. בסדר? תסתכלו גם מה כתוב בחומש דברים. נו נו נו, קדימה. מה? רגע, שנייה. תסתכלו, שנייה, רק רגע. אני כבר חוזר אליך. תסתכלו בחומש דברים בפסוק, פרק א' פסוק י"ט. פרק א' פסוק י"ט, זה אותו קדשה שכתוב פה. אתם רואים בסוף פסוק י"ט? בנבואת קדש ברנע. זה אותו קדשה שפה, בסדר? זה קדש, וקדש נמצאת במדבר פרן, ומדבר פרן היא לא בתוך תחומי הארץ. עוד מעט נוכח את זה בעוד הוכחה? כן, בבקשה. קדש זה לא חלק מהארץ, זה חלק משם כמובן שלא. זה קדש. יש קדש. זה בצד, זה בצד. כן, זה משהו אחר. עיר מקלט. מה? עיר מקלט, זה לא זה. בבקשה. בסדר? רבותיי, בואו נחזור לעניין עוד הוכחה. אתם תוכיחו לי עכשיו. תחזרו לפרק כ"ה פסוק א' ותוכיחו לי שזה בחוץ לארץ. וירד. נו, אז מה? מה זה וירד? כל מקום. מה? וירד... מה? שמשון, לא? יהודה כתוב, וירד עדיף שאני לא מיוש בחירה, אבל לא יודע אם זה... אז רגע, יש שתי ירידות, יש ירידות. יש ירידות שאדם בפועל יורד, יורד מההר. בסדר? שזה ירידה הגיונית. יפה, ויש ירידה לחוץ לארץ. ירידות מצרים, מה? מה? כשהולכים למצרים, האחים מה עושים? יורדים. יורדים, מכירים את זה? כן. כן?
יפה, אנוכי ירד עמך מצרימה ואנוכי אלך גמלו, ויוסף ישית ידו על עיניך, בסדר, וירדו אחרי יוסף עשרה, לשבור בר וכו'. בקיצור, אז אני מקווה, אני לא מדייק בפסוקים. כן, אתה זוכר? אוקיי, בסדר. בקיצור, זה ירידה ועלייה, בסדר? סתם שתדעו בתנך, כשיש ירידה מארץ ישראל למקום אחר, למקום אחר, זה ירידה. למקום אחר שהוא לא בגבולות הארץ המובטחת. כי למשל, אם תפתחו בחומש בראשית, בחומש בראשית, נו קדימה. חומש בראשית, בפרק, בפרשת, בפרשת, בפרשת חיי שרה, חומש בראשית בפרשת חיי שרה, שם כתוב למשל, בחומש בראשית, פרק עבדה לתפסוק י', חומש בראשית, פרק עבדה לתפסוק י', שם כתוב, וילך. ויקח העבד עשרה גמלים מגמלי אדוניו, וילך. לאן הוא הולך? הרם נערם לעיר, נכון. למה לא כתוב הירד? גבולות הארץ המובטחת. מה? זה בתוך גבולות הארץ המובטחת. זה לפני הבטחה אולי? זה בתוך גבולות הארץ המובטחת. בסדר? ככה... מדבר פרן לא. מדבר פרן זה לא. מה? הרם נערם זה לא בין הנערות. נכון. ככה רשת נערות. נכון, נכון. ככה הוא אומר בין שתי הנערות. איזה שתי נערות? פרט וחידקל. פרט וחידקל. איפה הארץ היא רק את הפרט ממש? לא ייכנס לזה עכשיו. בואו נחזור לעניין. בקיצור, כתוב שהוא יורד, ולא סתם הוא יורד. בסדר? לא סתם הוא יורד אל מדבר פרן, ולא סתם הוא מתרחק מארץ. למה הוא דווקא עכשיו מתרחק מארץ? פרק כפה. סכנה. למה ניתה סכנה? כי שמואל מת. כי שמואל מת. אז מה אם שמואל מת ניתה סכנה? אין לשאול שום מצפון. אין לשאול שום מצפון. אני מזכיר לכם מה אסב אמר. יקרבו ימי ולמי והרגל, למה יקרבו? עכשיו! למה? כי שאבא לא יהיה פה בתמונה, אני הולך לחגוג! תסתכלו מה כתוב בסוף בראשית. אתם איתי? בראשית פרק נון. אנחנו היום הרבה בראשית. בראשית פרק נון, תסתכלו מה כתוב. יפה. בראשית פרק נון, יפה. בסדר? בראשית פרק נון זה כבר אחרי שזה שם קוברים את... כן? בפרק מ"ט, יפה. פרק מ"ט פסוק ל"ג, שם כתוב, פרק מ"ט פסוק ל"ג בראשית כתוב, והיכל יעקב לצוות את בניו ויאסוף רגליו אל המיטה ויגווע ויאסף אל עמיו. הוא מת? כן. הוא לא כתוב שהוא מת, לא משנה. לא כתוב על יעקב שהוא מת. הגמרא אומרת שהוא לא מת. לא הגמרא אומרת שהוא לא מת, התנ"ך אומר שהוא לא מת. כי אם תחפש בכל האנשים בתנ"ך שמתו, כתוב עליהם שמתו. ועל יעקב לא כתוב שהוא מת. לא משנה, אבל זה לא ענייננו, רבותיי. תסתכלו בפסוק ט"ז, ויצוו אל יוסף, על אברהם כן כתוב שהוא מת? על יצחק כן כתוב שהוא מת? על יצחק כן כתוב? על יוסף כן כתוב? חנתות או לא כתוב עליו שהוא מת? אבל לא משנה כרגע, פסוק ט"ז. נו, הוא מת בפועל, אבל לא כתוב עליו שהוא מת. לא אמרתי שהוא לא מת, כתבתי שהוא לא כתוב עליו שהוא מת. הוא לא נמצא פה בשכונה, בסדר? הוא לא איתנו, הוא מת, אבל לא כתוב עליו שהוא מת. אין עוד הרבה אנשים בתנ"ך שלא כתוב עליהם שהם מתו. יש עוד אחד או שתיים. חנוך, אליהו. חנוך ואליהו, כן. עוד שניים. ויצבו אל יוסף, פסוק ט"ז, ויצבו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור. כה תאמרו ליוסף, אנא שא נפש אחיך וחטאתם כי רג מלוך, ואתה שא נפש עבדי אלוהי אביך. ואהב יוסף ודברם אליו, למה הוא בכה? מה אתם חושדים בי? הם בלחץ כי אחרי שיעקב מת הם היו בטוחים. מה? לא, הוא יודע שיעקב לא חשד בו. הוא אומר, איך האחים חושדים בי? והלכו גם אחיו ויפלו לפניו ואמרו, הנה לך לעבדים, מה קרה? אז אבא מת, אז מה? הם היו בטוחים שעכשיו הולך לשחוט אותם. למה שישחוט אותם? בסדר, 20 שנה... למה שישחוט אותם? עכשיו יכול לנקום. עכשיו זה הזדמנות לנקום בהם. עכשיו זה הזדמנות לנקום בהם. אחרי מה שהם עשו, רצו להרוג אותי, זרקו אותי לבור, מכרו אותי לעבד במצרים. זה הזמן. יוסף בכלל לא שם, הוא לא מתקרב להיות שם. אבל מבחינתם, עכשיו הוא מת וזה הזמן. ולכן זה גם הסיבה שדוד בורח. וזה הולך לקרות. כמו שראינו בפרק הו, שאוסף שם 3,000 איש מבחרים ועוד פעם ויוצא לרדוף אחריו חבל על הזמן. הרב, בפסוק ט"ו כתוב ויראו אחי יוסף כי מת אביהם, אז כתוב מפורש שהוא מת. ויראו? ויראו אחי יוסף כי מת אביהם. נכון, אבל לא כתוב עליו שהוא מת בזמן שהוא מת. ודוד המלך לא כתוב. כתוב רק וישכב עם אבותיו. לא כתוב אמת? טוב, תודה. פספסתי אותו. מה? ויקרבו ימי לדוד למות. נכון. טוב שאתה זוכר את הפסוקים בעל פה, אני לא זוכר. טוב, בקיצור, זו הסיבה, ולכן הוא בורח מארץ, ולכן כתוב, והוא יורד. תסתכלו, רק נקפיץ אתכם לעוד משהו, כי נראה שכבר גמרנו הזמן. פסוק, אתם רואים מה כתוב? וישלח דוד 10 נערים, ויאמר דוד לנערים, עלו חרמל, אהובתם אל נבל. בסדר? זה לא סתם ש... הם עלו למצודה. עלו למצודה כי זה מקום גבוה, אבל פה... מדבר פרן. מדבר פרן, זה לא מקום גבוה יותר.
מקרמל זה מקום יותר נמוך. מה? הקרמל זה מקום מאוד גבוה. נכון, לכן עולים לקרמל. לכן עולים לקרמל ולכן יורדים למדבר... אבל הנה, הוכחתי לכם שמדבר פרן, זה מחוץ לארץ. קרמל פה זה דרום החברון זה. כן, קרמל ומעל זה דרום החברון, אנחנו נראה שבוע הבא את המצגת שתכננתי להראות לכם הפעם. דרום החברון, זה לא הקרמל בצפון, נגמרנו הזמן. לא, עד לשם זה... זה דרום החברון, כן.